I want to share with you this evening. אני רוצה לחלוק איתכם הערב כמה פסוקים מהתנך המדברים על האש. למה אנחנו אוהבים אש? כשהדלקנו את האש, כל הילדים באו לראות את האש. מה יש עם האש שמרתקת אותנו? האם יש תועלת מהאש? אש נותנת לנו חום. נותנת לנו אור. יש משהו מספק בלראות אותה בוערת. זה מועיל. אבל האש היא גם הרסנית. העץ יישרף בקרוב. די בקרוב יישאר רק האפר והאש תיכבה. אנחנו נמצאים היום בעולם שנמצא באש. העולם הזה נשרף. די בקרוב זה יהיה רק אפר. הפכתי בכם מהפכות אלוהים, את סדום ואת עמורה, ותהיו כעוד מוצל משרפה, ולא שפתם עדי נאום אדני. הטקסט הזה הוא על אלה שעבדו. אדוני רצה להציל אותם מהאש, אבל הם השליחו את חסדו. הוא אמר, אתם הייתם כמו סדום ועמורה, אתם בערתם ואני רציתי למשוך אתכם החוצה, אבל הם לא קיבלו את מה שאדוני רצה לעשות בשבילם. והראיתי את ישוע, הכהן הגדול, עומד לפני מלאך אדוני והשטן עומד על ימינו לשתנו. ויאמר אדוני אל השטן, יגער אדוני בך השטן, ויגער אדוני בך הבוחר בירושלם, הלא זה עוד מוצל מאש. זהו עוד, הוא באש. כל אחד מאיתנו היה באש. ומה קורה כשאתם באש? מה קורה לך? אתה מתחיל לבעור ונשרף. אדוני אומר שהוא הולך למשות אותנו מהאש. השטן מנסה להאשים את כולנו ולייאש את כולנו ואומר לנו שאין תקווה בשבילנו. הוא מאשים אותנו לפני אדוני, אבל אדוני עומד שם לטובתנו. ויאמר אדוני אל השטן, יגער אדוני בך השטן, ויגער אדוני בך הבוחר בירושלם, הלא זה עוד מוצל מאש. אנחנו באש, אנחנו בוערים. החטא שורף אותנו. אבל אדוני רוצה להציל אותנו. וירשוע היה לבוש בגדים צועים ועומד לפני המלאך. יען ויאמר אל העומדים אליו, ראה העברתי מעליך עונך. והלבש אותך מחלצות. ואמר, ישימו צניף טהור על ראשו, וישימו הצניף הטהור על ראשו, ולבשו בגדים, ומלאך אדוני עומד. אני הייתי באש, בעולם. אני יודע מה חטא, אני יודע מה הוא עושה לנו. הוא הורס אותנו. הוא הורס אותנו פיזית, שכלית, רוחנית, חברתית. הוא הורס את משפחתנו. הוא הורס את חברינו. אדוני אומר, אני הולך למשוע אתכם מהאש. אבל אנחנו בוערים. אז אדוני מורט אותנו החוצה. והוא מחבא את האש.
האם אתם לא אסירי תודה שאדוני קיבה את האש? כי אם אדוני לא מכבה את האש, מה קורה לעוד? מה קורה לו? זה רק ממשיך לבאור עד שלא נשאר שום דבר. הבעיה היחידה היא שזה נשאר עם צלקת. זה ניזוק. כבר אין לזה הרבה ערך וזה לא לשימוש. מה אדוני הולך לעשות עכשיו? אדוני רוצה לקחת אותנו מהאש העולם ששורפת אותנו על ידי חטא. הוא רוצה לשנות את חיינו, הוא רוצה לחדש אותנו, הוא רוצה לקחת את הבדר המזוהם, הוא רוצה לתת לנו את צדקתו, את תפקידו. באהבתו ובחסדו, הוא מושך אותנו החוצה מהאש הבוערת. זה לא כמו עוד שהוצאתי מהאש. השטן מנסה להרוס אותנו, אדוני מנסה להציל אותנו. אז הוא מושך אותנו מהאש. אבל יש נזק. חלק מזה כבר לא טוב. מה אדוני עושה? הוא מוציא את המסור שלו. והוא אומר, טוב. חלק מזה רע, חלק מזה עדיין טוב. אולי אני עדיין יכול לעשות עם זה משהו. אז הוא לוקח את המסור שלו. והוא מתחיל לחתוך את הרע. איי, זה כואב. לפעמים זה באמת כואב. לפעמים אנחנו בוכים, ולפעמים יש כאב. אבל אדוני עושה את עבודתו. הוא מסלק את מה שרע. האם חשתם את התהליך שבו אדוני מוציא את החלק הרע? לפעמים זה קשה. אבל אלוהים מסיים את עבודתו. הוא לוקח את החטאים שלנו. הוא לוקח את החלק השרוף. לוקח את מה שהרוס. הוא אומר, עכשיו יש לי פה משהו שנשאר... אולי אני יכול לעשות משהו עם זה. זה עדיין טוב. אז אדוני עובד בחיינו. הוא אומר, אני טועה. מה אני יכול לעשות עם ג'ון דייביס? היה איזה נזק? נפטרנו מזה. זה נגמר, זה עבר. לקחתי את החטא, סלחתי לו. הלבשתי אותו בבגד הצדקנות שלי. עכשיו יש לי חומר לעבוד איתו, פה. מה אני יכול לעשות איתו? בשביל מה הוא טוב? במה הוא יכול להיות מועיל? אז אדוני מתחיל ליצור. הוא עובד. הוא נגר, אתם יודעים. הוא יודע איך לעבוד עם עץ, נכון? אדוני יודע איך לעשות דברים מעץ. אז הוא נכנס לנגריה שלו ומתחיל לעבוד. לחתוך, לעצב, לסיים, ללטש. הוא עובד על ג'ון. לוקח את מה שנשאר, עושה משהו מועיל מזה. וכשהוא מסיים... יש לו כלי שירות. מה זה? מה אלו? משוטים כדי לסתור בהם לילדים מעצבנים? מה אלו? למה אנחנו משתמשים איתם?
אנחנו משתמשים איתם לשרת. היית רוצה קצת סלט, אחות? סלט טוב. מה איתך? לשרת, נכון? בנים? אז אדוני לוקח משהו שהיה הרוס, משהו שבער, משהו שכבר לא שימושי יותר, משהו שאין לו ערך. ואז מה שנשאר, הוא שם בנגריה שלו. הוא מתחיל לעבוד על זה. הנגר המושלם, עושה דברים טובים. כשהוא מסיים, יש לו כלים לשירות. אדוני רוצה לעשות את כולנו כלי שירות. לקחת את חיינו, לקחת אותנו מהחטא של העולם, לקחת את הרע, לתת משהו חדש, לשנות את ליבנו, את שכלנו, ולעשות את חיינו ברכה לאחרים. לשרת. זה מה שזה אומר, להיות עוד מרות מהאש. ואני אסיר תודה כל כך שאדוני עושה את זה בחיים שלי. ואני יודע שהוא יעשה את זה גם בחיים של כל אחד מכם. אנשים צעירים, יש פה הרבה אנשים צעירים. השטן עושה את האש מאוד מושכת. או, זה מרגיש טוב, אני רוצה את זה. זה נראה טוב, אני רוצה את זה. הוא עושה את זה מושך בשבילנו, אבל זו מלכודת. וברגע שהוא מכניס אותך לבפנים, אין דרך שתצא החוצה לבד. רק אדוני יכול להגיע למטה ולמרות אותך החוצה, כמו את העוד מהשריפה. רק אדוני יכול לחתוך את מה שהרוס, ואת מה שרע, ואת מה שחסר תועלת, ולשנות את זה למשהו של שירות לאנושות. היום, איזה עוד אתם רוצים להיות? העוד מעמוס 4:11? שסילק את חסדו של אלוהים? או שאתם רוצים להיות העוד שמרות בסחריה, פרק 3, האחד שהשטן מאשים, אבל הישוע עומד בעדו, האחד שהבגד המזוהם נלקח ממנו, ומצנפת הצדקה הונחה על הראשו. איזה עוד אתה רוצה להיות? זו תפילתי הערב, שההדגמה המעשית הזאת תעזור לכם להבין מה הולך בעולם הזה ובחיים האלה. בחסד אדוני אני רוצה להיות עוד המרות מהאש. מה איתכם? מישהו? יש לנו אמן? אמן. שאדוני יברך אותנו, שאדוני יברך אותנו כאשר אנחנו חושבים על זה. זו תפילתי. Jesus kommt, bist du bereit? Jesus kommt, hast du dich ihm ganz geweiht? Gib doch dein Leben ihm ganz hin. Nur in Jesus ist der wahre Sinn. Jesus kommt, bist du bereit? Jesus kommt, hast du dich ihm ganz geweiht? Die Gnadenzeit ist heut. Heute für dich. Wir wissen die Stunde nicht und auch nicht den Tag. Doch das Wort Gottes uns verspricht, dass der Tag nun bald anbricht. Wartet auf dich, wartet auf dich, denn möchte es nicht, dass du nicht vorbereitet bist. Jesus kommt, bitte.
bist du bereit? Jesus, kommt, hast du dich ihm ganz geweiht? Gib doch dein Leben ihm ganz hin. Nur in Jesus ist der wahre Sinn. Jesus, kommt, bist du bereit? Jesus, kommt, hast du dich ihm ganz geweiht? Die Gnadenzeit ist heute. Heute für dich. Wir schauen seine Herrlichkeit in sein strahlendes Licht und mit dem Kleid seiner Gerechtigkeit. Sehen wir bald sein Angesicht. Er wartet auf dich. Er wartet auf dich. Und die wichtige Frage ist, ob Jesus schon dein Leben ist. Jesus, komm. Bist du bereit? Jesus, kommt, hast du dich ihm ganz geweiht? Gib doch dein Leben ihm ganz hin. Nur in Jesus ist der wahre Sinn. Jesus, kommt, bist du bereit? Jesus, kommt, hast du dich ihm ganz geweiht? Die Gnadezeit ist heute, heute für dich.